שכונה, והוא העיר את ילדותינו הקטנה. והוא העיר את משחקי המחבואים, ולאורו היו הקדרים באים, כשהשוטרים כמעט תפסו את הגנב. היה קולה של אמא רץ בתחנונה, הבית הבא לארוחה כבר מאוחר, כבר זמן לשכב לישון, צריך לקום מחר. רק עוד רגע אמא, רק עוד רגע קט, את תמיד הורסת כשכבר כמעט. לא הספקנו לשחק מעט אפילו, נויז לאילו. היו היה פנס בודד, חלפו שנים, ואור אחר עכשיו מאיר בשיכונים, והשכונות מצאו מקלט בפזמונים, אבל אותם קולות ברחוב ובגנים, וכשפספוס נשאר בחוץ על אופניו, וחצר כולם לאה בשריקותיו. שיר חזן, שיר לא קל גם. שמי ילד לך ביתה. עכשיו שהוא צריך להירגש את יורם גאון אפילו. עוד רגע ילד, עוד רגע חד, רציתי להפחיד אותו כאילו, אבל לא ירדתי אפילו. היו היה פנס בודד. רבו. בראבו! שלב, הבאת שיר שהוא קלאסיקה, וזה מרגש, אתה שר את זה בכלל, זה מקסים. בוא נשמע את המורים. כן. גם הערכה וגם ציון, מצוין. יורם נתן מצוין, אתה שמת לב? כן. זה הכל. הוא גם גילה את הציון לפני, כי בדרך כלל הם קודם נותנים משוב. אוקיי, המורה משה. הוא לא מהעולם הזה. טוב, לא נשארו לי מחמאות דבר לתת לך, מרוב שאני מאוד מאוד אוהב אותך. שיהיה גם מצוין. אני רואה כבר יש דיבור פלוס ציון. כן, המורה מתי, האם יקרה משהו שמתי לא ישבור את השרשרת? נכון? דיברתם על זה בסרטון. בבקשה, המורה מתי, הרמתי לך להנחתה. קודם כל, אתה בחרת שיר של המלחין שאני מעריץ לחלוטין, סשה ארגוב. זה אתגר מאוד מאוד רציני לשיר שירים של סשה ארגוב. ועמדת בכך בהצלחה. בוא נשמע את קרן כמובן. אני רק רוצה להגיד שזה שיר מאוד קשה לביצוע. אני אוהבת אותך, אתה אח שלי. ואני גאה בך ביותר, ואני חושבת שאין אצלנו בבית הספר אף אחד ששר כמוך. אתה יחיד ומיוחד. תודה. אז בגלל שהמורה יורם נתן כבר מצוין, המורה משה כבר נתן מצוין, נותר לנו לגלות מה קורה עם המורה מתי. תודה, אני אשמור. אתה חולה על זה, עכשיו אנחנו שעה. עכשיו, לא, אני רציתי לומר. פעם איש אחד, כן, נכון? לא, פעמיים שני אנשים, אבל לא את זה אני רוצה. אני רק רציתי לומר שאני שומר על הגחלת, ואתה מקבל ממני טוב מאוד. יפה מאוד! נו, אחד כפיים לשלב, כל הכבוד שלב. בואי לכאן. איפה שלב? איזה יופי זה היה, איזה יופי זה היה. מקסים. עכשיו אני מרוצה. אנחנו גאים לך.